היה בעצם מוקף גם מבחוץ בזהב, גם מבפנים. תיקח כולו של זהב. למדנו על זה, וככה חז"ל דורשים, זה כל תלמיד חכם, הוא צריך שהוא כלפי חוץ, כלפי העם, מבפנים, מבחוץ, צריך להיות מושלם. אבל המושלמות הזאת זה רק ביחס לעם. בתוך תוכו צריך להרגיש שאני סך הכל כלי עץ. פשוט פשוט. ומה המיוחד בכלי עץ? הכלי עץ בעצם זה דבר שהוא פעם היה צומח והפכת אותו לדומם. הורדת אותו כביכול בדרגה, נכון? זהב, הוא היה דומם, נשאר דומם. אבל עץ הוא בעצם לקח את הצומח, הורדת אותו בדרגה. זאת אומרת, יש ככה כתוב בשם רבי נחמן מברסלב, לא ראיתי את זה, מישהו הביא את זה. זאת אומרת, יש הרבה צדיקים שמחזיקים את עצמם, שכאילו בעיני עצמם הם רשעים גדולים. למה? זה קצת קשה, כי כתוב אל תהי רשע בעיני עצמך, במשנה באבות, אבל הצדיקים האמיתיים, למה? מכיוון שהם מרגישים את האחריות של כל עם ישראל עליהם. אז אם יש איזה יהודי אחד בדרום ג'מייקה שנמצא עם גויה, הצדיק מרגיש כאילו חס ושלום הוא עשה את זה. מהו? הלוואי אלינו. הלוואי אלינו. אבל אם תחשוב על זה, אני מבין. אתה חייב לערוב את כל דבר. טוב. אין, יש לך תענוג מיוחד, מיוחד. אני עכשיו בגן עדן, מה שתבקש, כל היום לבוא ולספר על הסיפורים. מה אתה עכשיו הורס את זה עכשיו? כדאי להוסיף על הארון, הארון היה לו דבר מיוחד, עשו לו בדים, בדים זה שתי מקלות כאלה שהיו סוחבים אותו על הכתפיים, אבל הארון היה נושא את נושאיו, אלו שהם מרימים אותו, הוא היה מרים אותם בעצם. ככה מובא בספר יהושע, בנהר הירדן וכדומה שעברו את הירדן. אז בעצם זה נראה, תלמידי חכמים, מה אנשים אומרים לך? אלו שיושבים בכל ולומדים הם פרזיטים. מה זה פרזיטים? אנחנו צריכים לסחוב אותם, הם אוכלי לחם חסד, אנחנו מסבסדים אותם. אחד אמר, בוא'נה, מהמיסים שלי, שאני משלם, החרדי הזה, יושב בכולל שלו ולומד ולא משרת בצבא. אין בעיה. ככה זה נראה גם אותו דבר בארון. זה נראה כאילו הכהנים סחבו את הארון, אבל מה הסיבה האמיתית? מה הדבר האמיתי היה? הארון היה מרים את אלו שמרימים אותו. מגביה אותם. הוא היה, הם לא היו מרימים אותו באמת. כמו הולכים באוויר. ובאמת בנהר הירדן, אהרון העיף אותם באוויר את הכהנים ושם אותם בצד השני. כשנכנסו לארץ. זה בעצם כל בן אדם אומר, או, אני תומך ברב הזה, אני נותן לצדיק הזה, אני נותן לתלמיד חכם, לאברך הזה, אני מחזיק אותו. חביבי, לא אתה מחזיק אותו, הוא מחזיק אותך. ויש על זה סיפור אמיתי שהיה. היה פעם איזה חתן אחד, בחור, חתן היה רציני, יושב, לומד, תלמיד חכם. חמיב היה אדם שעובד, והחליט, אמר לו, תקשיב, אני יודע שאתה לומד תורה, ויש הרבה דאגות, פרנסה וכדומה, כל מה שאתה צריך אני משלם לך, רק תשב תלמד. טוב, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, חמש שנים, 10 שנים. 10 שנים הבן אדם כל חודש משלם להם את כל ההוצאות שלהם. הבן אדם כבר התחיל להזדקן, פחות עובד, פחות הכנסות, אז החתן הגיע אליו, אמר לו, לא צריך, אל תשלם יותר, אל תחזיק אותי יותר, זה קשה לך. אז חמיב אמר לו משפט אחד, אמר לו, תקשיב, מי אמר שאני מחזיק אותך? אולי אתה מחזיק אותי? אבל חכה, לא נגמר. עבר עוד כמה שנים, אותו חתן, היה תלמיד חכם מפורסם, הזמין אותו להיות רב קהילה במקום אחר, עבר עיר. אחרי שעבר עיר, והיה לו כבר תפקיד, אז חמיב הפסיק לעזור. באותו שבוע הוא נפטר.
אותו שבוע, לא תגיד אפילו חודש, אותו שבוע הוא נפטר. בלוויה הוא סיפר את זה, אותו תלמיד חכם אומר, עכשיו אני הבנתי את המשפט, שהוא אמר, אולי אתה מחזיק אותי, לא אני מחזיק אותך. חזק וברוך. משה רבנו מעט בזה. למה? רש"י מסביר על המקום. מפני שעשויים ליצר הרע. כל המושג של המראה זה ליצר הרע. לראות כמה היא יפה, כמה היא מושכת, כמה היא וכמה וכמה. מה הקדוש ברוך הוא, בטח זה חביב בעיניי. למה? כי הם השתמשו מזה כמה היא מושכת ויפה ויפה וטובה וכל הדברים האלה, אבל לבעלה. מזה אנחנו עובדים יסוד עצום עצום עצום. משהו, אם היסוד הזה היו יודעים עם ישראל, מזמן המשיח היה מגיע. היסוד הזה בעצם... מותר לאישה ללכת עם איזה בגדים שהיא רוצה. להיות הכי מושכת שבעולם. הכי לא יודע מה, לבעלה אבל. וזה לא רק מצווה, זה קודש שבורא העולם אוהב את זה. עד כדי כך, שבורא העולם רוצה שבתוך המשכן יהיה לו את הכלי, שמשה רבנו הגדיר את זה כלי של יצר הרע. ככה, לגבי, יש שתי דברים. יש אישה יכולה להיות מושכת, יכולה להיות יפה, יכולה ללכת עם בגדים צמודים, מה שהיא רוצה, הכל הכל, בבית. לא מדברים על ערומה. מה שמדברים, עכשיו, לגבי קיום המצווה עם הבעל, זה כן צריך לעשות את זה בדרך של צניעות, בדרך כלל שזה עם כיסוי מעל. ככה מובא גם על פי הקבלה, שהחיצונים לא יקנאו ולא יתקנאו וכדומה. מעיקר הדין, לא צריך. אבל יותר צנוע, יותר ראוי, ויש כאלה אפילו שיגידו שזה כן מעיקר הדין, כי כן צריך להיות בדרגה כזאת של צניעות, אבל אם החדר חשוך וכדומה, מעיקר הדין, אפשר להקל בזה, אבל ראוי בוודאי שכן לעשות את הכל מבחינת צניעות וכדומה. מה שכן, צריך לומר, שהרמב״ם כותב להלכה שכל מה שהאדם רוצה לעשות באשתו, עושה. ככה הרמב"ם פסק להלכה. וזה על פי דין מותר, כמו הגמרא בנדרים, דף כף, שהגמרא כותבת ככה שנפסק להלכה. אבל מה שכן, צריך להיזהר בנושא הזה של זרע לבטלה. זה הנושא הכי חשוב. שזה לא יגיע לידי הדבר הזה. אבל חוץ מזה, במיוחד בדור שלנו, מקילים מאוד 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 הפוסקים, מכיוון שיש ריבוי של טומאה בדור, גם אם בן אדם לא קשור לדברים האלה, אבל אין מה לעשות, אפילו אם האדם לא רואה את זה, אבל הבן אדם שומע את זה, אפילו אם הוא לא שומע את זה, הוא נושם את זה, והדור שלנו רדוד מאוד, ולכן הפוסקים כותבים שבדורנו צריך מקלים בהרבה הלכות, מעמידים אותם על עיקר הדין. וזו הסיבה שאני כבר המון שנים עובד כדי לכתוב על זה ספר שלם, ועדיין עוד לא מצליח. זה המון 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 נושאים והמון המון המון פסקים שפשוט במשך השנים לא רצו להתעסק בהם.
ככה כל זמן שבן אדם רוצה לדבר. מותר, ובלבד שלא יגיעו לזרע לבטלה. בלי ספק. אני אמרתי לו שדבר הכי טוב שיכול לעשות זה ללמוד על הנושא הזה. ללמוד על הנושא הזה, ללמוד מוסר וכו'. אבל האם הרב יש לו עוד הצעות מה לעשות? הרב אין לו הצעות, התורה יש לה הצעות, גם אני לא רב. אז ככה. חוץ מזה שישתדל לא להכניס את עצמו לניסיון, שלא יהיה בפייסבוק, בטוויטר, בכל הדברים האלה. כן, אבל לפחות שישתדל לו להכניס עצמו לניסיון, וילמד את הנושא כמה הוא חמור. ושיתחתן כבר, זה הכי חשוב. כן, עשינו שש כבר, נכון? אחרון אחרון חביב, יש ממש בסוף סוף הפרשה. הייתה אישה אחת שהגיעה לאיזו שכונה חרדית. לפעמים גם, אתה יודע, אצל החרדים הולכים לפעמים לא הכי הכי על פי ההלכה. חצאיות קצרות, קצת צמוד, פאות ארוכות, מה נעשה? יצרה נכנס גם לשם, זה מאוד קשה. ופתאום הגיעה איזו אחת, וכולם הולכות מודרני, והיא כמו יחנה. קיצור ראש ככה עד כאן, עד הגבות, וכולם בגדים רחבים מרושלים כאלה, אוטומטית כולם שמו אותה, לא סוג ב'. סוג כף בית. ענייה, מזנחת, מסכנה, בקושי אומרים לה שלום. טוב. במיוחד, השכנה שהייתה גרה קומה מולה, בית מול בית, כאילו באותו קומה, בית מול בית, היא הכי הייתה מזלזלת בה. לא אומרת לה בוקר טוב, כמו מתעלמת, למה? אם היא הולכת עם בגדים כאלה, כנראה יש לה משהו במוח גם. כנראה היא לא נורמלית. אין כלום. שנים, שנים, שנים ככה. יום אחד אותה שכנה, המודרנית הזאת, הייתה צריכה להשאיל איזה משהו, איזה ביצה, איזה קמח, משהו. ובדיוק משמיים אף שכנה לא הייתה בבניין. והייתה צריכה בדיוק באמצע לחינוגה. אמרה, אין לי ברירה, אני שנים לא מדברת עם היחנה הזאת, עם הסבתא הזאת, אבל אין ברירה, עכשיו אני אקח. דופקת בדלת, היא רואה מישהו מסתכל עליה מאחור. כן, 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 כן.
נדלק האור בחוץ, מסתכל, אומר, מה זה? מה קורה שם? משוגעים? פותחים או לא פותחים? מסתכל, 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 פתאום פותחים, פותחת, ופותחת לאישה משהו יפהפייה, משהו, פאה ארוכה, הכל צו, היא נבהלת לרגע, סליחה, זה... מסתכלת, רואה אותה יחנה. מה זה הדבר הזה? מה... היא כבר בכלל הייתה מבולבלת. היא שכחה מה היא רוצה בכלל. והיא רואה איך שהיא מבולבלת, אמרת לה, בואי בואי, את יכולה להיכנס. היא נכנסת, היא רואה פעם ראשונה שנכנסת לבית, בית מפואר, הכל. אמרה, מה זה, זה היחנה שחשבתי, מה זה הדבר הזה? אז אמרה לו, בשביל מה, מה את רוצה, מה באת? היא אמרה לה, שכחה מה באתי, אבל באתי בשביל לקחת ביצה, קמח, כבר לא זוכרת. אבל אני חייב לשאול אותך, תגידי לי, מה קורה? את בטוח שאת אותה אישה, אולי את אחותה, מי את? לא בתקשיב. סיפרה להם שהיא ממשפחה של עשירים והכל בסדר, וכשהייתה בחיים האלה היא ראתה כמה גברים ממך שלה, והרבה פעמים היא הגיעה עד רגע לפני כישלון. שהקדוש ברוך הוא הביא לה מחלה, והיא יצאה מזה אחרי שהבטיחה שתתנהג בצניעות. אומרת, מהיום, כל הבגדים האלה, את רואה כל מה שאני הולכת היום, רק בבית, לבעלי. ואם דופקים בדלת פתאום, אז אני מסתכלת, טוב, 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 אם אני רואה רק אישה, אני פותחת. אבל אם איזה גבר איתה ביחד, אני לא פותחת. אני מחליפה את הבגדים ואז פותחת. אבל כל היום אתם רואים אותי בחוץ, את חושבת שאני לא שומעת, אתם רואים איזה סבתא, איזה יחני, הולכת מוזנח, מראה לה, פותחת לה את הארון של הבגדים שלה, איזה שמלות, איזה בגדים, אומרת לה, כל זה לבעלי, רק בעלי נהנה ממני. אני התחתנתי איתו, רק הוא. סיפור אמיתי, שהיה בדורנו. זה בדיוק המראות הצובות. מה הקדוש ברוך הוא לוקח את כל השמלות שלה, את כל הקדושה שלה, שם אותו אצלו בהיכל. זה קדושה. זה גורם לבעל שהוא לא יסתכל על נשים אחרות, זה גורם לבעל, שזה מקור בגמרא בתענית, שאם האישה מתקשטת ולא מוזנחת, אז הבעל שומר את עצמו מלהסתכל על נשים אחרות. אומר, יש לי בבית, ברוך השם. אבל כל דבר שהוא המצווה הכי גדולה לבעל, זה העבירה הכי גדולה לאחרים. יש גמרא בסוף מסכת גיטין. הגמרא כותבת, כל המגרש אשתו ראשונה, אפילו מזבח מוריד עליו דמעות. המזבח מוריד עליו דמעות. מה החידוש? למה לא אמרו המנורה? למה לא אמרו השולחן? הכיור? אז מסבירים, שמעתי בשם הרב מזוז, הוא אומר, מזבח זה כאילו הכלי, בוא נקרא לזה בלשון שלנו, הכי אכזרי. כל היום הוא רואה דם, איברים, הוא חסין, חסין קדוש. נכון? מחוזן, הוא לא מתרגש, הוא לא מנורה, הוא לא כיור, הוא ג'אבר, כמו שאומרים. הוא גם הכלי הכי גדול. ועם כל זה, כשהוא כביכול, המזבח, חז"ל אמרו, הכלי הכי חזק, כשהוא שומע איש שמגרש אישה ראשונה, לא יכול לעמוד בזה. כאילו כמה צער זה עושה לקדוש ברוך הוא. אז בעצם המזבח זה כאילו הכלי בעצם שנראה הכי גיבור, הכי כאילו אכזרי חס ושלום, אבל הוא בעצם הכי רגשי, נכון? הוא בעצם כשהוא מגיע בין קשר בין בעל ואישה שאוהבים והפסיקו, נגמר. שים לב רמז לזה בפסוק. בשמות למתח א', יפה. כמה, אז כמה הגודל שלו היה? 500 אורכו ו-500 רוחבו ו-300 קומתו. כמה זה 5 ועוד 5 ועוד 3? 13. כמה זה גמטרי אהבה? 13. כל המידות שלו זה בעצם מראות על אהבה. אהבה בין בעל אשתו. וזה בדיוק המשך של הכיור. הכיור הראה לנו איך להגיע לאהבה הזאת, אם תשמרי על היופי, בשביל בעלך, הכל בשביל בעלך, לכן הכיור כתוב לפני המזבח. אם שמרת את כל היופי, כל הדברים האלה בשביל בעלך, אין בעיה, אל תדאגי, המזבח לא יבכה עליכם. אבל אם חלילה בכיור את מפשלת, או, אז המזבח שכל הוא רמוז, שהוא בעצם אהבה, בעמידות שלו רמוזים אהבה,
שתפסתם את זה. בזכותך שהתקשרת, לא הייתי מגיע לחידוש הזה, כי אני אגיד לך את האמת, כשבאתי להגיד לך החידוש השביעי, לא היה לי מושג מה אני אומר לך. וגם כשהתחלתי להגיד לך שבע חידושים לא היה לי מושג, אתה מה יודע, מה שאמרו לך בהתחלה, לכן צחקת, אני מאמין. והנה ברוך השם. השתבח שמולד, תודה להשם על חסדיו המרובים, ששם בפי את הדברים. הכל מעכשיו, הכל מעכשיו, מה זה מהכל? הכל ממנו התברך. והרי בעצם עכשיו בוא נמשיך נוסיף על זה, בוא נשלים את החידוש. הרי המשכן זה בעצם בית להשם, אומרת הגמרא, איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. הבית שלכם יכול להיות משכן, אבל איך? תשמרו על זה כמו הכלים של המשכן. כמו הכלים של המשכן. ואם אתה רוצה עכשיו עולה לי בראש רמז נוסף, ששמעתי פעם על המנורה. המנורה, הגמרא אומרת שהיה בבית המקדש, הפתחים של המנורה לא היה חלונות גדולים. מבחוץ לבית המקדש. אלא הפוך, היה מכיוון בית המקדש, חלונות החוצה גדולים. זאת אומרת, פתח קטן, החוצה גדולים. למה? בן אדם שרוצה להביא הרבה אור לבית שלו, אז הוא עושה פתח גדול ומצמצם אותו, ואז האור ממוקד, מאיר בבת אחת הרבה. בן אדם שרוצה להוציא אור מהבית שלו, אז הוא עושה את הפתח הגדול וממקד את זה כלפי חוץ. הפוך. אצל המנורה, אז היה חלונות נוטים כלפי חוץ להראות שהמנורה מאירה את העולם, לא העולם מאיר את המנורה. וזה שמעתי פעם, בעצם כל בית, הוא לא צריך לקבל את ההשפעות של הרחוב מבחוץ לבפנים, אלא את הקדושה של הבית להשפיע החוצה. אז זה גם הרמז של המנורה. אתה יכול לעשות על זה שיעור. המנורה, המשכן וכליו, בעצם זה שלום בית. אנחנו רוצים להשרות הקדוש ברוך הוא. אם נלך על פי דרכי השם, על פי דרכי התורה, הקדוש ברוך הוא יהיה איתנו, ובמילא הכל יסתדר. וזה סיפור עליי, אני חושב שסיפרתי לך פעם אחת, אתה אוהב סיפורים עליי. תספר את זה אבל לא עליי, תעשה לי טובה. היה לי בן אדם אחד שלמדתי איתו איזו תקופה, שהיה לו שתי בעיות, מסכן. מאז שהבת שלו נולדה, קראו לבת שלו רחל. מאז שהבת שלו נולדה בבית חולים כמעט שלושה חודשים. ספר לך את זה? כל יום, כמה צער, מסכן, והוא אברך. והוא התחתן, היה חתן טרי, שנה ראשונה, הביא ילדה, בית חולים, אתה יודע מה זה סיוט. סיוט, בית חולים, ומכשירים, והרופאים לא מוצאים. אתה יודע, אם הם מוצאים, לפחות אתה יודע מה טוב. אז בוא נמצא תרופה, נתקדם. וכל פעם אמר לי, תתפלל לרפואת רחל, בזאת, טוב. יום אחד הוא אמר לי, איזה אישה יש לי, תעצבן על אשתו. איזה אישה יש לי, זה. בקיצור, דיברתי איתו קצת, יש לו בעיה בשלום בית, אבל מה זה בעיה? פרובלמה זה ברכה בשבילו. משהו לעומק. הוא מחזיק מעצמו, האף שלו גבוה מדי, והיא טיפשה, ומי בכלל, וזה, ומה התחתנתי איתה, עשיתי לה טובה בכלל, ושאני מדבר איתה, אני עושה לה טובה. האף שלו גבוה, הוא בעל תשובה את האמת, הוא לא למד כל כך הזמן במוסדות, הוא בעל תשובה אולי 3-4 שנים. אני לא יודע מי הרב שלו, לא יודע ממי הוא קיבל הדרכה, ועכשיו הוא החליט שהוא אברך. אני אקחת אותו מנתניה. והוא כאילו, מסכנה, הבנתי שהוא לא מדבר על אשתו, אמרתי לו, אתה אומר אשתך שאתה אוהב אותה? איך אפשר לאהוב כזה דבר, תגיד לי, איך אפשר לאהוב? מה, אתה נתת לה מתנה? אמר המתנה, עצם זה שאני חי איתה, זה המתנה בשבילה. כתוב, וואו, כאילו, אמרתי כזה דבר, אמרתי לו, תקשיב. זה עלה לי בראש, קדוש ברוך הוא, משמיים, הכניס לי את זה ממש. אמרתי לו, תקשיב, כתוב איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. אמרתי לו, אתה רוצה להוריד את השכינה אצלך לבית? אמר לי, עזוב אותך, אני מכיר את הגמרות האלה, אי אפשר איתה להוריד את השכינה, אי אפשר. אמרתי לו, תקשיב, כתוב במעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא ירד לעולם, השכינה ירדה. עכשיו, בזוהר כתוב שהשכינה לא יורדת על דבר חסר. אדם שהוא בעל מום לא יכול להיות כהן. למה? כי כהן הוא משכן לשכינה. השכינה לא יכולה לבוא לרדת על דבר חסר. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני? כולם התרפו. אדם שהיה עיוור, התרפא. אדם שהיה חירש, התרפא. אמרת לו, אתה רוצה רפואה לבת שלך? קבל על עצמך שלום בית. ברגע שתגיע לתכלית ואתה תאהב את אשתך בתכלית ותכבד אותה, הבת שלך תהיה בריאה. הוא נבהל. אמר לי, אני מקבל על עצמי. חודש שלם הוא עובד, אחרי חודש הוא אומר לי,
זהו, הצלחתי, קניתי לה מתנות, דיבורים, מתקשר אליה, אני אוהב אותה הכל. אמרתי לה, אל תדאגי איזה, למחרת היא השתחררה. שלושה חודשים לא מוצאים כלום. מה קורה, בית חולים, בדיקות, צינורות, מחטים, מה שאתה רוצה. לא מוצאים. אישרה את השכינה, התרפא. אני מברך, אני מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, יזכילו ויצליחו, יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן. קהילה ספרדית גדולה. כן.